המשמר יהיה עציג נשקו. עצה, ש... המשמר יעבור אלוע, עמוד? לא. תרועת אבל. המשמר יעבור אלוע, משמר, דום. המשמר יהיה עציג נשקו. עכתה, ש... המשמר יהיה דגל נשקו. דגל, ש... יזכור. משמר יעבור אדום. משמר, דון. המשמר יחתיף תשתור. עכתב, שק. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים, וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. המשמר יציג נשקו. עצק, שק. המשמר יעבור לנוח, עמוד. תפילה לנשמות הקדושים מפי הרב הצבאי, אלוף משנה הרב שרון צברי. משמר יעבור לדור, משמר, דור. אחינו ואחיותינו הקדושים, גיבורי ישראל, אדירי הרוח והמעש, שמסרתם נפשכם על קדושת השם, העם והארץ במלחמות ישראל, בפעולות הגנה, תגמול וביטחון, בעת מילוי תפקידכם ובעת שירותכם, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים, וכל הנופלים במערכות העם, וכל אנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, שחרפו נפשם למות למען תקומת ישראל וכינון המדינה. זכור לזכור אתכם אלוהים חיים, בטוב וברחמים. יקום נקמת דמכם הטהור, ככתוב, ארנינו גויים עמו, כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו, וכיפר אדמתו עמו. השם צבאות יגיע אורכם, ויחיש קץ עמידתכם. שערי השמיים יהיו תמיד פתוחים לפניכם, בנתיבות ומשכנות מבטחים. תזכו לשב עם מלאכי מרום, תהיינה נפשותיכם צרורות בצרור החיים את אדוני אלוהיכם, כי מלחמת אדוני נלחמתם. נזכה לראות עין בעין, בנחמת ציון ובקיום חזון תחיית המתים, שחזה לנו רואי ישראל, הנביא יחזקאל בן בוזי הכהן לאחרית הימים. ככתוב, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני פותח את קברותיכם ועליתי אתכם מקברותיכם עמי, והבאתי אתכם אל אדמת ישראל. וידעתם, כי אני אדוני בפתחי את קברותיכם, ובעלותי אתכם מקברותיכם עמי, ונתתי רוחי בכם וחיתם, והנחתי אתכם על אדמתכם. וידעתם, כי אני אדוני דיברתי ועשיתי נאום אדוני. קדיש, קדיש מפי מר מתתיהו קיבץ, אבי של דניאל קיבץ, זיכרונו לברכה, שנפל ביוטט בחשוון תשפ"ג, 13 בנובמבר 22, מר קיבץ ילווה על ידי זוהר, בנו של דניאל. יתגדל ויתקדש וירבה. אמן. ועלמד יברה כראותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויתקרב משיכה. אמן. בחייכון ובימיכון ובחיי בכל בית ישראל, בקלה ובזמן קריב בגבורה. אמן. יהי שם הרבה. אמן. אמן.
לילה מכל ברכתה, שירתה, תלפחתה, נחמתה, דמגרן, נמרו אמן. אמן. יש למה רבה משמיה חיים וסובע וישועה, נחמה ושספה ורפואה, וגאולה ושמחה וכפרה, ורק וצלה. לנו ולכל עמו ישראל. אמן. עושה שלום במרומיו, וברחמיו יעשה שלום עלינו, על כל עמו ישראל, ואמרו אמן. אמן. תפילת אל מלא רחמים מפי החזן הצבאי רב סמל יהודה הרטן. שמר לבוא אדום, משמר אדום, המשמר יחתיך, אחתה, צ'ק. שכינה במעלות קדושים טהורים וגיבורים כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים לנשמות חללי מערכות ישראל שנפלו במלחמות ישראל בפעולות הגנת הגמול וביטחון בעת מילוי תפקידם ובעת שירותם ושחרפו נפשם למות על קדושת השם ובעזרת אלוהי מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגאולת הארץ ועיר האלוהים בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם בגן עדן תהי מנוחתם לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמי ויצרו ביצרו החיים את נשמותיהם אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום על משכבותם ויעמדו לגורלם לקץ הימים ונאמר דבר נציג המדינה מפי השר רון דרמר. קצינים, חיילים, מכובדים, קהל נכבד.
ביום הקדוש הזה אנו מצדיעים לגיבורנו, זוכרים את נופלנו ומחבקים את משפחות חללינו. אנו מחבקים את האימהות והאבות שמדליקים נר נשמה על הילדים שאיבדו, את האחים והאחיות שנזכרים באהובים שאיתם הם גדלו, את הסבים והסבתות שמספרים על הנכד שפינקו, ואת הבנים והבנות שכמהים לחיבוק מההורים שהלכו. כאן, בבית העלמין יבנה ובבתי העלמין ברחבי הארץ, תמונים 92 מטובי בניה ובנותיה של העיר, שיחד עם רבבות חללי מערכות ישראל ואלפי נפגעי פעולות האיבה שילמו את המחיר הנורא מכל. חייהם נקטפו באיבם, הם נפלו במלחמות, במבצעים ובעת שירותם. הם נרצחו בכבישים ובאוטובוסים ובמסעדות ובמלונות ובמקומות רבים שהפכו לעדות לגודל האכזריות של אויבינו. אנו מתכנסים לזכרם ואנו מרכינים את ראשינו לכבודם. קהל נכבד, בעיר יבנה התרחשה אחת מהתפניות המשמעותיות בתולדות העם היהודי. לפני 2,000 שנה, ערב חורבן הבית השני, ביקש רבי יוחנן בן זכאי מהקיסר הרומאי בקשה שנטבעה בזיכרון הקולקטיבי של עמנו: תן לי יבנה וחכמיה. הצלת יבנה הדליקה משואה רוחנית שהאירה את דרכנו לאורך 2,000 שנות הגלות. להבותיה יצרו ענקי רוח בעמנו, מרש"י בצרפת לרמב״ם בספרד, מהבעל שם טוב באוקראינה לגאון מווילנה. ניצוצותיה התפשטו גם לרחבי העולם. מדענים וממציאים, סופרים ואומנים, אנשי רוח ואנשי מעשה שהאירו את האנושות כולה. משואה זו החדירה בנו רוח והשראה, אך לא עמדה לנו אל מול הרוע והשנאה. ספגנו עלילות וגירושים, פוגרומים ומסעות טבח, והנורא מכל, השואה, בשליש מעם היהודי נספה. גבירותיי ורבותיי, לפני 125 שנה הבין תיאודור הרצל שהעם היהודי חייב תפנית נוספת בתולדותיו: הקמת מדינה יהודית והקמת צבא חזק שיגן עליה. הרצל הבין שכדי לשרוד ולשגשג אסור לנו לסמוך רק על הרוח אלא גם על הכוח. לא רק יבנה וחכמיה, אלא גם יבנה וחייליה. וב-75 שנות עצמאותנו, חיילינו הגנו על מדינתנו, באוויר, בים וביבשה, בהרי החרמון המושלגים ובמדבריות סיני המאובקים. לוחמינו האמיצים באו מימין ומשמאל, אשכנזים וספרדים, דתיים וחילונים, יהודים ולא יהודים, דרוזים, בדואים, צ'רקסים, נוצרים ומוסלמים. בזכות שלושה דורות של חיילים גיבורים קם הנס שנקרא מדינת ישראל. עלינו להודות על נס זה כל ימות השנה, אך ביום זה, יום הזיכרון, עלינו להודות מעל הכל לאלו ששילמו את המחיר הכבד מכל ואפשרו לנו את החיים כאן. לזכרם אנו פה ובזכותם אנו פה. והרשו לי להוסיף עוד דבר אחד. ביום הזיכרון הזה, ערב יום העצמאות ה-75, עלינו גם לזכור את רגעי השפל של עמנו. פעמיים איבדנו את ריבונותינו משום שלא התעלינו מעל המחלוקות הפנימיות בינינו. הן ממלכת ישראל המאוחדת והן ממלכת החשמונאים לא מנעו את הפילוג והכיתוב ונפלו במאה הראשונה
לעצמאותם. והיום, כשאנו נכנסים לרבעון הרביעי במאה הראשונה למדינתנו, צריך לעשות הכל כדי שלא נאבד את עצמאותנו בפעם השלישית. לכן צריך לחזק לא רק את רוחנו וכוחנו, אלא גם את אחדותנו. כי עתידנו מובטח לא רק בזכות יבנה וחכמיה ויבנה וחייליה, אלא גם בזכות הלכידות של יבנה ותושביה. ביום הקדוש הזה נוקיר את המשפחות של אלה שנפלו ואלה שלא שבו, את האבות והאימהות, האחים והאחיות, הילדים והילדות, הנכדים והנכדות, ששילמו את המחיר היקר מכל. נזכור את אלו שבהקרבתם ציוו לנו את החיים. נכבד את זכרם ונתחייב לעשות כל שביכולתנו לחזק את אחדותנו ולהבטיח את עתידנו. יהי זכרם ברוך. אמן. טקס הנחת הזרים. זר מדינת ישראל, את הזר יניח השר רון דרמר. זר המשפחות השכולות וארגון יד לבנים. את הזר תניח הגברת ציפי ג'רבי, אמו של אופר ג'רבי, שנפל בכף באייר תשס"ד, ה-11 במאי 2004, בקרב בעזה. ציפי תלווה על ידי ביתן מזולה, בת זוגו של אופר. זר המשפחות השכולות וארגון ואלמנות ויתומי צה"ל. את הזר תניח הגברת אסתר סער, אלמנתו של אברהם סער ורסנו, שנפל באלף בכסלו תשנ"ג, 26 בנובמבר 1992. זר צבא ההגנה לישראל וכוחות הביטחון. את הזר יניח תת אלוף אופר הינדי, ראש מנהלת קשת צבאים בפיקוד המרכז. זר משטרת ישראל ושירות בתי הסוהר. את הזר יניח תת ניצב שמעון נחמני, סגן ראש אגף המבצעים.
זר, ארגון נכי צהל. את הזר יניח מר אבי גמרסני. זר הרשות המקומית. את הזר יניח ראש העיר מר רועי גבאי. ירי כבוד. כל ירי כבוד, שלושה מטחים. המשמר יעבודו, משמר, דו? כדאי שתעזרו שם אם רוצה שישאר. המשמר יחתיך, אחתה, שט. המשמר ידגל, נשקול. דגל, שט. התקווה. המשמר יעבור אדום, משמר אדום. המשמר יחתיף לשקוף. אחתה, שק. המשמר ידגל לשקוף. דגל, שק. טקס יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל תשפ"ג. ראש העיר, מה נשמע? חזק טוב.
אבל אני רוצה לך לתפן לעבור בבקשה.